אז אם דיברנו על איך יוצרים חומר, אז אנחנו בענייני תכנים, ולמעשה אנחנו, שאלה שהרבה פעמים כמנחה קבוצות, כמנחה סדנאות, אנחנו שואלים את עצמנו ואחד את השני, איך נעשה ככה שנזכור את החומר? איך שלא נשכח שום דבר, כל כך הרבה דברים חשובים להגיד. בינינו זה לא כזה חשוב כל מה שאנחנו רוצים, בעיקר חשוב לנו. אבל אם זה חשוב לנו, אז חשוב לנו לזכור את זה. אז בעצם איך אנחנו יוצרים תכנים מקוריים, חדשניים, כאלה שאפשר בקלות לזכור אותם, ולמה זה חשוב? אוקיי? כי זה לא חשוב רק שאנחנו נזכור אותם. חלק מהסיפור, כשאנחנו מנחים סדנאות, ואני הרבה פעמים אוהבת להגיד שמדובר על סדנאות למטרת רווח. כן? אנחנו רוצים להרוויח, זה להתפרנס מהסדנאות שלנו. ולכן אנחנו רוצים שאנשים יצאו באמת עם המקסימום תועלת מתוך הסדנה שלנו, ולא רק עם החוויה, אלא גם עם ההבנה. ולכן, מהמקום הזה, אם אנחנו יודעים לייצר תכנים אחרים, מקוריים, זאת אומרת, כבר יש לאנשים אפשרות להתחבר לזה מחדש כשאנחנו מביאים משהו חדשני. אז בעצם איך אנחנו יוצרים תוכן ב4 שלבים שיש לו תועלת גם לנו וגם למשתתפים בקבוצה. אז למעשה, מה שאנחנו עושים זה אנחנו מתחילים משאלה. שאלה, זאת אומרת, אם אנחנו רוצים ללמד משהו, בואו נזכר איזה שאלה עומדת מאחורי החומר הזה. בעצם גם למה אנחנו מלמדים אותו. שאלה שמטרידה את הקהל שלנו. שאלה שמטרידה את האנשים שמשתתפים בסדנה שלנו. ואז למעשה, כל מה שאנחנו עושים אחר כך זה עונים תשובה על השאלה. ובעצם אנחנו בונים את זה ב4 שלבים. אז קודם כל, יש לנו את השאלה. נכון? יש לנו את השאלה. וכדאי גם לנסח אותה בצורה של כלי. איך? נכון? לא למה. איך? איך נעשה ככה וככה? באיזה דרך לפתור את זה ואת זה? באיזה צורה אפשר לטפל בדבר הזה והזה? ואז יש לנו את השאלה. ברגע שהצגנו את השאלה, אנשים כבר מתכנסים לחכות לתשובה. Okay? אנחנו כדאי מאוד שנדאג שהשאלה הזאת, נכון, קשרו להגיד לך לחבות. של זה התקשרו. כדאי מאוד שנדאג שהשאלה הזאת תהיה שאלה שמעסיקה את מי שיושב לנו בקהל, כי אם לא, אנחנו צריכים לעורר גם את הצורך. וגם צריכים להסביר למה יש צורך בדבר הזה. אז השלב הראשון הוא לשאול שאלה. השלב השני הוא לברר בעצם איזה כלי, או איזה תשובה תיתן כלי פרקטי, יישומי, אפקטיבי ומיידי לקהל שלנו. נכון? אז אנחנו אומרים בעצם מה הוא צריך, איזה כלי הוא צריך כדי להתמודד עם השאלה שמטרידה אותו. אז אנחנו מגדירים לעצמנו את הכלי, למשל, איך נכין חומר ב4 שלבים, אוקיי? הכלי עכשיו הוא בעצם איזושהי סדרה של 4 שלבים, אוקיי? אז אנחנו מכינים את הכלי, מגדירים את הכלי, סליחה, והשלב הבא, אנחנו הולכים לעולמות הידע שלנו. אנחנו רוצים תשובה מפתיעה. בדרך כלל, אנשים נוטים להגיד, אוקיי, למדתי דיסציפלינה X, אז התשובה שלי באה כמובן מהדיסציפלינה הזאת. אבל זה לא מעניין. או זה פחות מעניין, וזה גם פחות מעניין אותנו, אבל בטח גם את הקהל שלנו. אנחנו רוצים לחפש תשובה בין תחומים. יש לנו הרבה מאוד תחומי ידע. כל אחד מאיתנו, מהבית, מהניסיון, מהלימודים הפורמליים, מהלימודים הלא פורמליים, מהתחביבים שלנו, כל עולם ידע כזה נותן לנו עקרונות, רעיונות, כלים לחשיבה, תפיסות עולם, כל מיני דברים. אנחנו לוקחים את הכלי הזה, ובעצם אם אנחנו סימנו לעצמנו את הכלי שאנחנו רוצים לייצר, אז אנחנו מתחילים לראות איזה פיסות ידע עשויות להמחיש, להסביר ולתת מענה לשאלה הזאת, okay? לכלי הזה שהקהל שלנו צריך. ואז מה שקורה, יש לנו שורה, של רעיונות שביחד אנחנו יכולים לתפור אותם למשהו חדש. מה שאנחנו עושים עכשיו, אחרי שלקחנו את כל הידע הבין-תחומי שלנו, אנחנו מסרטטים במודל צורני את מבנה היחסים בין כל פיסות הידע. ובעצם, ברגע שיש לי מודל צורני, כן? ברגע שיש לי מודל צורני, יש לי כבר כלי עבודה. היכולת שלי לייצג אותו היא נורא ברורה. למשל, אני יכולה לתת רגע דוגמה על מודל שאני מאוד אוהבת לעבוד איתו, שאני מדברת על סדנה למטרת רווח. אני אומרת שיש משולש, שאני קוראת לו משולש הזהב, שכולנו מכירים אותו, שזה מנחה, קבוצה ומשתתף. מנחה, קבוצה, משתתף. פדיחה שכתב שלי ככה עליו, מאוד בסדר.
אם אנחנו נשארים פה, במשולש הזהב, אנחנו קצת בבעיה. מה שקורה, זה שרבים וטובים מאיתנו שוכחים שברקע, מאחורה, עומד עוד משולש. משולש הכסף. משולש הכסף כשמו כן הוא, שבעצם הוא מדבר על המקום של הכסף. ואז המנחה פתאום הופך להיות מוכר. והקבוצה? משלמת, לא מוצר. קבוצה זה מוצר. אנחנו מוכרים את הקבוצה, נכון? והמשתתף מהו? זאת אומרת שמה שעשיתי פה, אוקיי? בצורה מאוד צורנית, ויזואלית, וב2.25 דקות, הראיתי רעיון שלם שאפשר לדבר עליו 2 שמתי אותו, הנכחתי אותו, עכשיו אנחנו יכולים ללכת איתו על. אומרת, זאת אומרת שהיכולת שלנו לייצר את המודל הצורני, היכולת שלנו להסביר דברים בצ'יק ולהביא דברים משני תחומים. פה הבאתי משני עולמות, מעולם מנחי הקבוצות ומעולם השיווק והארגון העסקי, נכון? לקחתי שאלה ובדקתי אותה. ואז ברגע שיש לי מודל צורני, מה אני עושה? קוראת לו בשם. ברגע שאני קוראת לו בשם, מה אמרתי עליו? כלום. אמרתי עליו שהוא שלי. אמרתי עליו שהוא אחר. אמרתי עליו שהוא בעל ערך. נתתי לו משמעות. אומרת, העליתי את הערך הנתפס של הידע שלי ככה. רק בגלל שעשיתי את 4 השלבים. אוקיי, מה המודל הצורני של מה שאמרתי עכשיו? 4 שלבים, נכון? 1, 2, 3, 4. אם אני אצייר את זה בפירמידה, או בצולם, או בתרשים זרימה, זה כבר מודל צורני. למה זה חשוב? מה זה נותן לנו? יש לנו כמה וכמה רבדים למשמעות של הדבר הזה. מעבר לאיך עושים אותו, יש לנו ככה. מבחינת למידה, מי שלומד, לומד מהר, מפנים מהר, תופס מהר, וזה מחדש לו, זה מרענן לו, זה חדש לו. מה שהראיתי לכם פה ידעתם קודם, סביר להניח, אבל הרזתי לכם אותו אחרת, נכון? מבחינת השיווק, יש משהו, ברגע שקראתי לזה בשם, ונתתי את הערך של הדבר הזה, בעצם נתתי לאנשים אפשרות לדבר על זה הלאה. להגיד, כמו שלמדתי בסדנה הזאת והזאת, כמו שלמדתי אצל המורה הזה והזה, וככה אנשים עוזרים לנו לשווק את עצמנו, כי הם זוכרים ומעבירים הלאה את מה שאנחנו זה הופך להיות מותג. זה הופך להיות חלק מהמותג. כן, חלק מערכי המותג. מבחינה עסקית, זה משדר את הערכים של העסק. ואנחנו יודעים שכשהערכים של העסק עוברים, אז זה בעצם מין תחושה כזאת של נאה דורש נאה מקיים. כי ברגע שציירתי ציור כזה, ישר אוטומטית, אני מניחה, תגידו לי אם אני טועה, שהראש שלכם אמר, גם היא עובדת ככה? זאת אומרת, זה נכון גם אצלה בעסק? ואז אוטומטית זה כאילו מספר כבר עליי ועל העסק שלי. אוקיי? זה לא משנה מה אני, איזה מודל. והדבר האחרון זה שמבחינת הנחיה, קל לי לזכור. אני לא צריכה לזכור הרמות של מלל. קל לי לזכור, זה כמו שקל לאחרים לזכור, קל גם לי לזכור. אבל מעבר לזה שקל לי לזכור, זה אותנטי. וכשזה אותנטי לי, יותר קל לי לדבר על זה. כשיותר קל לי לדבר על זה, יותר מקשיבים. כשיותר מקשיבים, יותר מרוצים. וכשיותר מרוצים, אז מאוד מרוצים. זהו.